רוצים מחומר אחר. מתי זה יסתדר? כשהיא ויתרה והוא ויתר. עכשיו, מה זה היא ויתרה והוא ויתר? הדעתנות הזאת, חטא עץ הדעת, הביא את הדעת לעולם טוב ורע מעורבבים. עכשיו, בשביל להבין רגע גם משהו בתוך העניין של בין איש ואישה, ושל שזה אמרו התנאים הקדושים, או האבות הקדושים יותר נכון, שאמרו, אל תרבה שיחה עם האישה, זה, ולמה אמרו לגבר, אל תרבה שיחה? כי אם תיכנס לרזולוציות, או תיכנס לתוך העניינים של שיחה, שאתה מדבר הרבה עם אישה, אז זאת אומרת, אתה בעצם מבטל תורה, ואתה בעצם גם יוצר מצב שהיא לא מבינה את מה שאתה אמרת. וגם ההפך. אבל בעיקר היא. אישה לא תבין לעולם גבר. וגבר לעולם לא יבין אישה. אתם חייבים להבין. אם תיקחו עכשיו, כל העולם נמצא במוח. זאת אומרת, עשו צילום רנטגן של שלושה מוחות, של אורנג אוטנג, נגיד, או של קוף שהוא הכי דומה לאדם, של המוח. תעשו צילום רנטגן מלמעלה, ותגישו את זה אחר כך ותראו, ראש של אורנג אוטנג, מוח של אישה, זאת אומרת מוח של קוף, מוח של אישה, מוח של איש, תמצאו שלושה סוגי מוחות שונים. זאת אומרת שהאיש, ואם אתה מבין שמרכז ההוויה, מרכז החיות נמצא אצל, נמצא במוח שלך, זאת אומרת שבתוך השינוי הזה, שהמוח, ששם נמצא הכל, זאת אומרת של אישה ואיש זה לא אותו דבר, אז היא לעולם לא תבין אותו. היא יכולה ליהנות ממנו, היא יכולה, הוא ישיר לה, אישה שומעת גבר שר, היא מתמוגגת. זאת אומרת, כי אתם רואים מה קורה לנערות הצעירות, שהערצה מטורפת של זמרים. למה? כי זה, היא מבינה את השירה שלו, כי שירה זה משהו שבא מגן עדן עליון, זאת אומרת ששם בעצם, אתם יודעים, יש זמר שקוראים לו אייל גולן, למה הוא מצליח יחסית? כי הוא בעצם משתמש בהגיה של התורה, כי הוא תימני והוא יודע, הוא למד מזה, אז הוא, כשתשימו לב בשירים שלו, מי שמכיר את החיתוכים ואת העיבודים של שירה, זאת אומרת שאתה משתמש נכונה, הוא משתמש נכונה, בעין ובחטא, ובסך כל האותיות, כאילו, אז נעים לך לשמוע, כי התובנה שלך או שלה, שאתה בן אדם עברי, זה מתקבל אצלך, ואז אתה לוקח את זה למקום שמשם אתה יכול לייחס לזה יותר הנאה וגם יותר להתקשר לזה. עכשיו, אז פה צריך להבין את הדבר החשוב הזה, שאחד הפתרונות בבעיות שיש בין, ויש היום הרבה בעיות כאלה, זה בעיות של דיבור, מדברת מיותרת. לכן לא צריך לדבר הרבה בכלל, ולא צריך לדבר הרבה עם אישה, ואומרים, באשתו נאמר. ולמה? כתוב באשתו נאמר, בהלכת כמה וכמה, באשת חברו. זאת אומרת, אם אשתו אסור לו להרבות שיחה, אז עם אשת חברו, מקסימום תגיד לה שלום, רב שלומות לבעלך. זהו. זה גם הערכת כבר. למה? כי אסור לך ולך לדבר עם אישה נשואה, כי הייתה פעם אחת, אישה אחת, שקראו לה שלומית בישראל, ורק עליה ציין הכתוב, רק עליה הוא דיבר, דיברה תורה. קראו לה שלומית בישראל.